כן, מה השאלה? השאלה היא ש... איזה, איזה? מה, מה? השאלה שלי. אה, אוקיי. כמו נחצתי, אמרת שיש שאלה. כן. ממה זה נובע ואיך לטפל בזה ש... בן זוג או בת זוג... בן אדם. בן אדם. שאתה נמצא איתו במערכת יחסים כלשהי. כן. נגיד שותף עסקי בחברה, בעסק. כן. הוא חושב על הדברים שאתה אומר ועושה, שהוא אומר לך שאתה מתכנן וזומם להרע לו, הוא בזמן שאתה מרגיש שאתה כוונותיך ומחשבותיך, תוכניותיך הן אחרות לגמרי, אפילו לטובתו. אפילו זה לטובתו. אז מה השאלה? הוא שואל, אז מה השאלה בעצם? אתה עושה דברים לטובת מישהו, והוא חושב שאתה עושה, אתה עושה את זה. הוא אומר לך, בוא נגיד, בוא נגיד, חושב, אני לא יודע מה. לדוגמה, בוא נגיד, הוא אומר לך שאתה עושה את זה כדי להרע לו. בוא נדבר נגיד עליך, לדוגמה. נגיד, אתה, המציאות עושה לך משהו, היא מנסה לעשות לך טוב, ואתה אומר, חושב שהמציאות באה לעשות לך רע. נגיד, לדוגמה. יכול להיות. אתה נמצא מערכת יחסים עם המציאות? כן. גם מציאות אומרת, אני בא, אני עושה לו טובה, נותנת לו לחיות, נותנת לו זה, נוצרת לו עניין, עושה הכל, הוא מתלונן, אני עושה לו רע, אני מתפקת אותו. אז באתי להראות לך שזה, הבנת? כן. שזה קשור גם אליך. אבל מה השאלה בעצם? מה השאלה? אז מה השאלה? למה היא יכולה? למה בן אדם חושב את זה? שתי שאלה ראשונה... בטח את התשובה לשאלה השנייה. התשובה היא כזאת, אין שום דרך בעולם לשכנע מישהו ב-100% שאתה לא מתכוון להרע לו. אין דרך. אין דרך. למה? כמה סיבות. קודם כל, כי אין דרך לגרום למישהו להיות בטוח במשהו ב-100%. למה? כי זה לא מחויב מצד השכל. האם זה מחויב מצד השכל שאתה לא מתכוון להרע לאותו אדם? לא, זה לא מחויב מצד השכל. זה אפשרי, זה לא מחויב. ולכן, מאחר ש אני לא מתכוון להרע לך, זה אפשרי ולא מחויב, לכן אי אפשר לשכנע את זה ב-100% את הבן אדם. עוד פעם, אם זה היה דבר שהוא מוכן מצד השכל, אתה יכול לשכנע ב-100%. אבל אם זה לא מוכן מצד השכל, אתה לא יכול לשכנע ב-100%. זה קודם כל דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, הסיבה שאתה לא יכול לשכנע ב-100%, שאתה לא מתכוון להרע לבן אדם, זה בגלל שמצד האמת אתה גם מתכוון להרע לבן אדם. למרות שאתה אגיד, לא, אני לא חושב על זה. אתה לא חושב על זה באופן מודע, בתת מודע אתה גם רוצה לעשות לו רע. למה? כי בתת מודע יש הכל, יש את כל ההפכים, הכל יש. בתת מודע מצד האמת אתה גם רוצה להרע לבן אדם. אלא מה? איך אתה משכנע את הבן אדם השני שאתה לא רוצה להרע לו? אז מה עושים כשרוצים לשכנע מישהו במשהו? דבר ראשון שואלים, למה הוא חושב את מה שהוא חושב? למה הוא חושב שאתה רוצה להרע לו? הוא אומר, בסיבות. סיבה ראשונה אולי כי הוא רוצה להרע לך, אז הוא חושב שאתה רוצה להרע לו. ולכן לדוגמה, אם תגרום לו לא לרצות להרע לך, דרך כלשהי, אז אולי זה גם יגרום לו להפסיק לחשוב שאתה רוצה להרע לו. דבר שני, נגיד שמישהו רוצה לעשות חרה, ולא נעים לו שהוא רוצה לעשות חרה, אז הוא צריך להצדיק את עצמו שהוא רוצה לעשות חרה, הוא אומר, אבל גם אתה רוצה לעשות לי רע, אני לא עשיתי לך רע. תמיד, לפעמים נגיד הוא רוצה להצדיק את עצמו שהוא עושה לך רע, בזה שהוא אומר, גם אתה עושה לי רע. לדוגמה. עכשיו, יכול להיות עוד סיבה, עכשיו, מה האמת באמת, או מה כנראה בסיפור, הבן אדם מפחד שיהיה לו רע, או הבן אדם מרגיש שרע לו, ואז הוא מפיל את זה עליך. זה כל הסיפור. זאת אומרת, זאת אומרת שמצד האמת, תבדוק, מה הוא חושב שיעשה לו טוב? ותגרום לו לחשוב שאתה תיתן לו את הטוב הזה. אבל זה לא תמיד אפשרי. אתה לא תמיד רוצה את זה. תראה, בכל מקרה, זה הולך לכיוון הזה. למה הוא חושב את זה? אני צריך לטפל בלמה הוא חושב את זה. למה הוא חושב את זה? כי בבוקר לא אמרתי לו בוקר טוב. אולי אני מתחיל להגיד לו בוקר טוב. אז אולי זה, אלא מה, יש בן אדם שאם אתה תתחיל להגיד לו בוקר טוב, תגיד, למה הוא בא לי בוקר טוב, הוא מנסה לעשות על המניפולציה. וגם אם אתה תגיד לו, טוב, מה אתה רוצה? תרשום בנייר מה אתה רוצה, הנה כך. לא יכול להיות, הוא כנראה הוא מתכוון להרע לי. כאילו כל מה שתגיד לו, עכשיו שאתה מנסה להרע לו. יש בן אדם שהוא כל כך נכנס לאמונה ולמחשבה שאתה מנסה להרע לו, שעכשיו הוא כמו שם חיים ושם מוות, יש לו בחירה. הוא בוחר לשתות את סם המוות. אני אומר, יש מצב כזה, לא תמיד זה המצב. יש מצב שגם אם אתה תהיה הכי בסדר, למה הוא בסדר? כי הוא מנסה לעשות עליי מניפולציה. למה זה? כי הוא מנסה להרע לי. אוקיי, תשובה, אדוני, יש לך בחירה? תסבול. מה הבעיה הקשה? שאתה מחובר לאותו בן אדם.
ולמה? כי אתה קודם בחרת להיות מחובר לאותו בן אדם. אוקיי, עכשיו אתה מוכן להיות מחובר, אתה לא מוכן לשלם את המחיר של לא להיות מחובר. כי יש לך גם אופציה, אתה יכול להגיד לאותו בן אדם, תקשיב, אתה חושב שנעשה לך רע? יפה. אנחנו לא נמצאים יותר בקשר, ואתה רוצה, אני מוכן לתרום לך כסף לקנות רעל, נגיד. אם אתה חושב שנעשה לך כל כך רע, אני מוכן לעזור לך, לתרום לך כסף של שתי רעל, נגיד, לא מעבר לזה. או במילים אחרות, תקשיב, אתה לא מעניין אותי יותר ותעזוב אותי. אלא מה, שאתה לא מוכן לשלם את המחיר שאתה תצטרך לשלם מזה שהוא לא יציג לך. אז אתה לא מוכן לשלם את המחיר, אז אתה עכשיו מסבך את עצמך בבעיה, ואתה מתלונן לעל מישהו אחר. ויש עוד פתרון. מה הפתרון? שאתה פשוט מחליט שלא אכפת לך שמישהו חושב שאתה מנסה לעשות לו רע. זה גם אופציה. הוא חושב שאני מנסה לעשות לו רע, וזה בסדר. ככה הוא חושב, ובסדר גמור. לא חייב לשנות, שימשיך לחשוב את זה. מה אכפת לך שהוא חושב את זה? אתה הבנת? רגע, זה גם כלול מה שאני חשבתי, ש... הוא גם מבין שיכול להיות, או יכול להיות, או שאפילו מבין שהכוונה שלו היא טובה והוא רוצה לעשות טוב עבורו. אבל הוא, בגלל שהוא מצפה ממנו לטוב יותר, הוא מצפה ממנו לטוב יותר גדול, אז יחסית למה שהוא מצפה ממנו, אז הוא משדר לו שזה אני לא רוצה בכלל. מה שאתה מדבר זה על המקרים הטובים, שבאיפה בן אדם באמת חושב שמנסים לעשות לו רע, אם אתה תעשה ככה וככה וככה, הוא יגיד כן, אתה מנסה לעשות לי טוב, אבל אני כבר אמרתי לך שלא תמיד זה עובד. לפעמים יש מצבים שגם אם אתה כבר תעשה טוב, הוא יגיד לך לא נכון, אתה מנסה לעשות לי רע. ולמה גם זה טוב? אבל מצפה, לא, אבל מצפה זה טוב משהו כלשהו. מה? יש איזה טוב כלשהו שהוא כן יקבל, לא? טוב, מה האינטרס שלו? אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם אומר לך שאתה מנסה לעשות לו רע, נניח, ורע לו עם זה. עכשיו הוא מפחד שאם הוא יגלה את האמת שאתה לא מנסה לעשות לו רע, אז הוא יגיד, רגע, סתם סבלתי כל הזמן. אז כבר עדיף לי להגיד שהוא מנסה לעשות לי רע, בשביל לא לסבול מזה שסתם התלוננתי קודם. אם נגיד, תגיד לו, אבל לא מנסה לעשות לך, הנה תראה. מה, עכשיו אני צריך להגיד את האמת, שסתם שיקרתי את עצמי וזה וזה. נרגיש כל כך רע עם זה, שכבר עדיף לי להמשיך להגיד, לא, הוא מנסה לעשות לי רע. בני אדם יש להם בחירה. עכשיו, אתה צריך להסתכל למה אותו בן אדם עושה את מה שהוא עושה, ולנסות לשנות את הנחות יסוד שלו. או להסתכל, למה זה ככה, ודרך זה לנסות לשנות. יכולות להיות הרבה סיבות.